אוקיי, אתם זוכרים את התנועה הזאת, תמיד אנחנו רואים את האסירים הפלסטינים שמשתחררים מן הכלא הישראלי, עולים על אוטובוסים, עושים את הסימן הזה, אז הפעם ישראל עשתה כל מיני מאמצים, קצת מביכים יש לומר, כדי להסתיר את הוי המסוכן הזה, והוא נעלם, לא ראינו אותו, רק שהם הגיעו כבר הביתה. קווי שפרן. כן, התמונות שישראל נסתה למנוע. איום אסטרטגי חדש, לא ידעתי שהוא כזה, הוי הזה. תיאטרון הטרור זה מה שחוקרי תקשורת מכנים כשהם רוצים לומר שהטרור היום לא רק רוצה לזרוע הרג אלא בעיקר פחד, נראות ותהודה על מסך של כל אחד ואחד בבית בטלוויזיה. היום אנחנו יכולים לדבר על תיאטרון השלום כי הנראות יותר חשובה בעצם מהדבר עצמו. אז על המסך אנחנו רואים את התמונות שישראל ניסתה למנוע. אבו מאזן עולה על הבמה בתיאטרון הזה. אתה לא יכול למנוע, אבל באמת סימן הניצחון הזה, מה הוא, מאיפה הוא נולד, ומסתבר שזה יותר מורכב. קודם כאן, עטילה, אתה סימנת את התנועה, אבל אני לא בטוח שאתה סימנת אותה כל כך נכון, אם אתה מרשה לי. אני לא יודע, סובבתי את האצבעות, כן? אמרתי אולי... אוקיי, אז יש הבדל מאוד משמעותי לאיך סובבת את האצבעות. כולנו יודעים שמאיפה בא סימן הוי המפורסם, מווינסטון צ'רצ'יל, אנחנו כבר יכולים לראות את זה על המסך, עושה את התמונה המפורסמת. וי מוויקטורי, כמובן, נכון, ניצחון. וי פור ויקטורי, ועוד ועוד תמונות. אבל במקביל לתמונה הזו, הבאתי לך כאן תמונה אחרת, הרבה יותר נדירה, כאן באולפן, של צ'רצ'יל עושה את סימן הוי הזה באופן הזה. אם אפשר להראות כאן את הספר, הוא עושה זאת באיזה אופן? באופן כזה. כלומר, כן. הוא מפנה את גב היד. יש הבדל מאוד משמעותי בין זה לזה. כי אחרי שצ'רצ'יל בפעמים הראשונות עשה את התמונה הזו, כלומר ככה, באו ונזעקו מעמד הפועלים בבריטניה, אמרו לו, זו כללה חמורה, זו אצבע משולשת. עד היום יש מקומות עטילה שאתה תעשה כך, זה יחשב לא the V word, אלא זה F word. אז מזה אנחנו פוחדים בעצם? מזה אנחנו חוששים שהפלסטינים שמשתחררים עושים לנו את ה... אני חושב ש... אצבע משולשת? אני עוד מעט נשאל באמת מה שראינו אצל הפלסטינים, אבל אני רגע רוצה להרחיב עוד בעניין הזה של ה-V, שזה גם קשור לצלילים הבאים. תקשיב רגע לצליל הזה. בטהובן? יפה, זיהית נכון שזה בטהובן. איזה בטהובן אם אתה כל כך מתמצא? הסימפוניה החמישית. החמישית. הסימפוניה זה האות V, נכון? נכון. החמישית, אבל זה יותר מזה, כי זיהו את איך עושים V בקוד מורס. נקודה, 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 קו. טו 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 טו, טו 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 טו, בואו נשמע את זה עוד הפעם. זה וי, אוקיי, וזה הפך להיות האות של ה-BBC בשידורים במלחמת העולם השנייה במסגרת הקמפיין הכלל עולמי נגד הנאצים וי פור ויקטורי. אז אם כבר אנחנו בענייני מוזיקה ובענייני מסרים המילולים... יפה, היבקת אותי עם החמישית והצ'יט, אני מתבייש נורא, אני ידעתי שזה החמישית. אבל זה קוד מורס, זה קצת מסובך. בואו נשאר רגע במוזיקה. מה הפלסטינים אמרו לנו אתמול שהם עשו את זה כך? בואו שים לב לקטע הבא, להבדל בין אנשים ובין הגברים ברמלה ששרים וחוגגים. כאן תרועות מלחמה בדם ואש, נפדה אותך פלסטין, נפדה אתכם האסירים, הסימן הזה שהם עושים לנו, ולא משנה איך הם עושים אותו, בעצם רוצה לומר, אנחנו ניצחנו בתיאטרון הטרור הזה, והעבירו מסר. אבל... השאלה היא רגע, אני רוצה לעצור אותך שנייה. כן. עד כמה אנחנו בעולם המודרני ב-2013, אחרי מלחמות ותרגילי הסברה, ואנחנו מומחים בכל התחומים האלה, כבר ספגנו את נסראללה והכל. כמה זה משפיע בכלל על הציבור הישראלי כשהוא רואה, אוקיי, 20-30 איש יוצאים, אחרי 30 שנה עושים איזה סימן או אירוג, ברור שהם עובדים. למה זה כזה מפחיד? היום הנראות הופכת להיות יותר ויותר משמעותית מכל הכיוונים, גם בכיוון של המשפחות ששמות תמונות של דם על הידיים כדי להראות ולהעביר מסר. המסרים הלא מילוליים הופכים להיות יותר ויותר מרכזיים, ובואו נסתכל על השחקנים היותר מוכרים בתהליך הזה של תיאטרון השלום. הנה בנימין נתניהו על מסך הטלוויזיה שלנו עכשיו, יושב עם שר החוץ הגרמני, ותראה איך זה היחס לאיחוד האירופי, הוא נוזף פה, תראה את המבט הזה. רוב הזמן אגב הוא בכלל לא מסתכל לו בעיניים, כל פעם שהוא דופק מבט, והמילה היא דופק, תראה את המבט הזה. כן. ופעם נוספת אנחנו נראה עכשיו, הוא נוזף בהם על מה שהם הנחו בעניין ההתנחלויות, לא מסתכל עליו, עושה מצמוצי לשון רבים, והמבט הוא מבט מתנשא, מבט מזלזל, הנה תראה את זה עכשיו. אוקיי, מסתכל עליו, המבט הזה שווה אלף מילים. הפעם זה באמת בולט. ותראה איך זה נמשך. מתחיל לאחל לו בריאות והצלחה, ואנחנו נעודד אותך, וגם תישאר בריא, וגם תישאר בתהליך. ואז נתניהו קוטע אותו בצורה די בוטה, ואומר לו, כן, כן, אני אשאר בכושר טוב, אבל שים לב כאן ליד הזו.
נתניהו מסמן, זהו, אתה לא מדבר, לך, ואז תראה את הפנים של שר החוץ הגרמני מאוד נבוכות ומאדימות, ונתניהו ממשיך ללכת, לא עושה לו את הכבוד לך לפניי, ואפילו עכשיו הם מגיעים לדלת, אז נתניהו שהולך עם ידיו בכיסים, לא ייתן לשר החוץ הגרמני בכלל לעבור. זה פסטיבל השלום? זהו, רוצה להעביר להם מסר, לאירופאים תישארו בחוץ, מול האמריקאים אתמול ביבי באותה סיטואציה, מול הגנרל האמריקני, תראה כבר איזה שפת גוף אחרת לחלוטין עוברת. כלומר, נתניהו משדר, כמו שהוא שידר קטרין אשטון, אתם לא תהיו חלק במשחק הזה, זעם כלפי האירופאים, אבל בטח יותר מעניין אותך לשאול מה היחסים בין הישראלים לפלסטינים עצמם. מיד אני אשאל אותך את זה. כי זה הקטע הבא שלנו. אני מאוד אהבתי את ההגדרה הזאת של תיאטרון השלום ותיאטרון המלחמה ותיאטרון הטרור, כי בעצם תיאטרון השלום הזה, לפחות ביחסים מול האירופאים, זה נהיה כמו תיאטרון של טרור קטן שנתניהו עושה להם. נתניהו, השבר שם עמוק מאוד, אבל גם בין ליבני לעריקת, למרות המאמצים של ליבני, יש שם מתחים מאוד גדולים. עכשיו יש פגישה נוספת, אבל אנחנו מתמקדים בקודמת, אז בוא נראה שם. הם עומדים מאוד קפואים, ליבני ועריקת, אין חיוכים גדולים, ותראה, ממש כחיילים קפואים, ותראה מה עושה עריקת. ראית את זה? מסתכל על השעון. מסתכל על השעון. מתי זה נגמר כבר? אין לו סבלנות למאורע ההיסטורי הזה, חידוש המסע ומתן וסייב, עריקת אומר, נו יאללה, מתי אפשר ללכת הלאה? אבל תראה יותר מזה, כאשר ליבני מסיימת לדבר, אז כמובן קל להתרפק על הדוד מאמריקה, אבל תראה איזה מרחק היא שומרת מעריקת, כמה נשמר המרחק הפיזי שהוא גם רעיוני בין האישים, כאן כמה קרבה לעומת כמה מרחק כאן. עכשיו ליבני צריך לומר לזכותה שהיא מנסה אפילו להיות צחבקי, תראה כאן היא ממש נותנת עכשיו צ'פחה לעריקת, אבל עריקת נבהל מזה, הוא לא רוצה שיראו את זה ברמלה, וישר הוא מנתק את היד וזז הצידה ומשדר המון חוסר נוחות וחוסר נינוחות. הקיפאון המדיני התהילה נשבר, אבל הקיפאון האישי בין הצדדים עדיין נשמר, נשמר בקפדנות, ויש שם הרבה מאוד מתחים. אפשר לראות את זה גם בבית הלבן, בתמונה אצל ברק אובמה שהשתחררה למסכים. אתה יכול לראות על התמונה הזאת, קודם כל יצאה בעריקת, נשען לאחור, שרוע, מפגין חוסר עניין, חוסר שיתוף פעולה. אתה יכול גם לראות, אגב, משהו מעניין נוסף, איך ליבני מסויגת אפילו מיצחק מולכו, הבייביסיטר שנתניהו שלח כדי לשמור עליה מימין. תראה איך היא יושבת ולא מקשיבה לו. אני מסתכל על התמונה הזאת ואתה מתאר אותה ככה בצורה מאוד מקצועית, אני מרגיש שלא בנוח בפורמט הזה. כאילו, אני בתוך הגישה ולא נעים לי. נכון. לא יש נעים שם. מולכו מדבר, אתה רואה מי מתעניין, מי לא. אובמה אפילו לא טרח לבוא ולהפגין נוכחות, כי הוא מבין כמה התהליך הזה רעוע. אז זה היה קצת על סמלים ומוזיקה בתוך התהליך המדיני הזה. יוצא מן הכלל, קווה שפרן, תודה רבה לך על תיאטרון השלום ותיאטרון הטרור ותיאטרון המלחמה ומה שביניהם. היום זה כבר peace and love, בחורות בפייסבוק מצלמות ככה היום. ועל זה נאמר הסימפוניה החמישית של בטהובן, זה מה שהשמענו כאן. תודה רבה לך, קווה. תודה, תהילה.